כבוד לי להשתתף ביום עיון לזכרו של הרב פסח קראוס יכול להיות שאני הכרתי אותו יותר שנים מכל אחד אחר בחדר פה אני פגשתי אותו לראשונה לפני חמישים שנה אני אגיע לזה עוד מעט קודם כל אני רוצה להגיד משהו על מה שהוא עשה ובעצם מה שמלווים רוחניים עושים Uh, ואני רוצה לצטט ממסכת ברכות תס"ב עמוד א' יש שם שלושה סיפורים מוזרים טניה Tan, אמר רבי עקיבא פעם אחת נכנסתי אחר רבי יהושע לבית הכיסא ולמדתי ממנו שלושה דברים אז הם מפרטים מה uh, ובסוף הסיפור אמר לו תורה היא וללמוד אני צריך כלומר או שואלים אותו למה עשית את זה, הוא אומר תורה היא וללמוד אני צריך. סיפור שני, טניה בן עזאי אומר פעם אחת נכנסתי אחר רבי עקיבא לבית הכיסא למדתי ממנו שלושה דברים יש פירוט, סוף הסיפור, אמר לו תורה היא וללמוד אני צריך. ואז יש סיפור בארמית רב כהנא נכנס מתחת למיטתו של רב ושמע מה שהוא עושה עם אשתו ואז הרבי מגלה את התלמיד מתחת למיטה הוא אומר פוק לאו אורח ערא, צא זה לאו דרך ארץ. אמר לו תורה הביא ללמוד אני צריך. כלומר מה שהסיפורים המוזרים האלה מנסים ללמד אותנו זה שיש כמה דרכים ללמד תלמידים. ברור שדרך אחת זה ללמוד טקסטים או לשנן טקסטים כפי שעשו בתקופת המשנה. כלומר ללמוד טקסט, לפרש את הטקסט, להבין את הטקסט, אבל דרך שנייה ללמוד ממורה זה לראות מה הוא עושה ולחקות את המעשים שלו ואני חושב שזה קשור לכל סוג של חינוך אבל זה בוודאי קשור ל, לליווי הרוחני כשהתלמיד בא עושה סטאז' עם מישהו מנוסה ובעצם מנסה ללמוד ממעשיו לחקות את מעשיו כדי להבין מה זה ליווי רוחני ואני מניח שבמשך השנים היו מאות תלמידים שלמדו מהרב פסח קראוס איך להיות מלווה רוחני לא רק מספרו אלא ממעשיו תורה היא וללמוד אני צריך ועכשיו אני חוזר אחורנית חמישים שנה אני הגעתי לארץ בפעם הראשונה בקיץ שישים ושמונה הייתי בן שלוש עשרה ההורים שלי זיכרונם לערכה הרב נוח ודבורה גולינקין ליוו קבוצה של מה שהיה נקרא the רמה קומיוניטי פרוגרם, היו מביאים קהילות יהודיות מרחבי ארצות הברית, היו מגיעים שלושים ארבעים חבר'ה עם מדריכים, ההורים שלי הביאו קבוצה מוושינגטון והרב פסח קראוס ואשתו הביאו קבוצה אני לא יודע מאיפה, אני בוודאי לא זוכר, והיינו ביחד בקיץ במשך שמונה שבועות ואני רוצה להיזכר בשני דברים מאותו קיץ, אחד ויזואלי והשני מוזיקלי. למי שלא יודע, לרב פסח קראוס היה, הייתה רגל תותבת, פרוטזה, והוא מספר בספרו איך זה קרה לו בגיל שלוש, והלכנו עם כל הקבוצות לטיול בעין גדי. אז קודם כל זה בן אדם שבעצם הוא כאילו נכה והוא מטייל איתנו בעין גדי שזה לא פשוט ואז הגענו למעיין או למפל מים והוא ישב על אבן והוא הוריד את הפרוטזה שלו כדי להתרחץ במים אז זאת הפעם הראשונה בחיים שראיתי מישהו עם פרוטזה הולך לטיעול והפעם הראשונה שראיתי מישהו עם פרוטזה מוריד את הפרוטזה בציבור כן? והוא מסביר ב... בספר שלו איך שהוא היה צריך להתרגל או להסתגל על המצב הזה כלומר בן אדם שהבין שיש לו נכות הוא התגבר על הנכות דרך ספורט והוא התנהג כמו כל בן אדם אחר והוא קיבל את הדבר הזה באופן טבעי והוא לימד אותנו שזה דבר טבעי ושאנחנו צריכים לקבל את זה והדבר השני הוא שהוא מאוד אהב לשיר וללמד שירים ולא התבקשתי ללמד שירים אבל זה מה שאני אעשה כעת והתקשרתי לאחי הבכור יש לנו רק, אנחנו רק שניים במשפחה אברהם שהוא גם חזן התקשרתי אליו השבוע וניסינו לזכור איזה שירים למדנו מהרב פסח קראוס לפני חמישים שנה אני בטוח שהיו יותר אבל אני רק רוצה להשאיר שניים והשיר הראשון נמצא לפניכם נראה אם השארתי לעצמי את המילים, כן, uh, ואם תבדקו באינטרנט יש כל מיני הקלטות של השיר הזה, אבל לשיר הזה יש סיפור שאני לא יודע אם הוא סיפר לנו אז, uh, זה ניגון המילים הם מתהילים קי"ט שזה פרק של תהילים הפרק הכי ארוך בתנ״ך יש שמונה פסוקים לכל אות באלף בית ומשתמשים בפרק הזה גם בהקשר של לוויות ושל אזכרות ומיד לאחר השואה האדמו"ר מסקולין מרומניה חיבר מנגינה למילים האלה וזה מיד הפך למנגינה מאוד מאוד פופולרית גם בגלל המנגינה וגם בגלל המילים זדים הליצוני עד מאוד מתורתך לא נטיתי וכמובן הכוונה לשואה אבל אני חושב שהמילים האלה גם מתאימות לכל מלווה רוחני זאת נחמתי בו אני כי אמרתך חייתני, כן? כי דברי השם החיו אותי ואני רוצה להשאיר את זה איתכם אם אתם מכירים תצטרפו ואם אני מזייף בקטע בסוף תסלחו לי אבל זה נמצא באינטרנט זכור דבר לעבדך על אשר איחרת זאת נחמתי נחמתי ועוני כי אמרתך חייתני זאת נחמתי נחמתי ועוני იმрат ხხიატნი ზაიდი მელიツუნი ჰელიツუნი ად მეოდ მითორათ ხლონათიტი მითორათ ხლონათიტი ზაიდი მელიツუნი ჰელიツუნი ად მეოდ מתורתך לא נתיתי מתורתך לא נתיתי עכשיו היא יותר גבוה זכור דבר לעבדך על אשר ייחרת אני זאת נחמתי נחמתי בעוני כימרתך חייתי זאת נחמתי נחמתי ביום כימרתך זה דים אליצוני אליצוני עד מאות מתורת עד חלונתי איתי מתורתך לא נתיתי זה נמליצוני, אליצוני עד מאוד מתורתך לא נתיתי מתורתך לא נתיתי והשיר השני אי אפשר לחפש באינטרנט כי אין לו מילים

来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来来 אז גם המנגינה העצובה וגם המנגינה עליזה, שתיהן עוד מתאימות לרב פסח קרא זיכרונו לברכה. והאמת היא שלא שרתי את שתי המנגינות האלה כבר כמעט חמישים שנה אז אני שמח שהיום עיון הזה העלה את המנגינות בזיכרוני ובזיכרון אחי יהי זכרו ברוך ואני בטוח שכל מה שנאמר היום הוא לעילוי נשמתו